בגרבניאק עם הכדור, שולח אותו קדימה, מצב טוב עם ארשבין, עכשיו לרוסים, ארשבין בועט וכובש! על אנדרי ארשבין אנחנו יכולים להגיד ששמענו קצת לפני כולם. תראו אותו, תראו אותו! זה חייב להיות בפנים! איזה שער ענק של ארשבין! ארשבין הוא שחקן זנית מגיל אפס. והגיע עם זנית מהתחתית של התחתית לטופ של הכדורגל העולמי, עם שחייה בגבי אופה. ובשביל אוהדי זנית הוא כמו מלדיני במילאן, כמו ראול בריאל מדריד. והנה זה נגמר! רוסיה עם אלופה חדשה, זנית סן פטרבורג. השנה הוביל ארשבין את קבוצת נעוריו לאליפות ראשונה מאז 1984. גביע אופה נתן לו במה אפילו יותר גדולה להציג בה את הטכניקה המלוטשת והעין שלא מפספסת כלום. ארשבין יפרזם הקומפלט נוסג הולוג, אתה פנטסטיצ'ן פרודור, ארשבין היא דבס פרמנולה. בגמר מול רנג'רס הוא היה השחקן המצטיין בדרך לתואר אירופאי ראשון לאלופת רוסיה. הוא בן 27 היום, זה גיל נפלא, זה הוא בסיאו. השחקן הזה נמצא בעמדת פריצה נהדרת. ברוסיה עכשיו במעמד של המרדונה הרוסי. באתרי האינטרנט כבר משווים את הגמד עם החולצה מספר 10 לגאון נמוך אחר שלבש את אותה חולצה. אז תשאלו, למה הווינר מלידה, כפי שמכנה אותו חוס אידינג, עדיין נמצא בליגה הרוסית? נדמה ששלושה מיליון יורו לעונה עונים יפה על השאלה. השמועה האחרונה לגבי ארשבין היא שארסן ונגר מאוד מאוד רוצה להביא אותו לארסנל, ויכול מאוד להיות שבסופו של דבר ארשבין, כדי להיות סופרסטאר באמת ברמה העולמית, יחליט שלמרות שנוח לו ברוסיה וכולם מעריצים אותו שם, הוא ינסה את מזלו גם בפרמייר ליג, ואין שום סיבה שהוא לא יצליח שם. הוא באמת שחקן מהשורה הראשונה, מהטופ של הטופ שקיים כיום בעולם.